יש בורקס בצד האדום, לא ידוע לנו על נונטטה. שעה ארוכה צעדנו בחורש אבות. לרגע זה יכול היה להיות טיול של יום סתיו. אבל מהר מאוד אתה שוכח את הטבע ונזכר שאתה בזירת מלחמה. ראינו שורקים טילים ופצצות, לפעמים שלנו ולעיתים שלהם. מה, שמענו עכשיו שריקה ופיצוץ? מה זה היה? זה היה ירי של כוחותינו, ירי של זיק. זה כל הזמן ככה? שומעים פה כל הזמן פיצוצים וירי? כן, כן. כל יום יש פה הרבה מאוד אירועים. אחרי הליכה ארוכה בסבך נגלה לנו מסתור שבו חיים חיילי המילואים האלה כבר חודשיים וחצי. בנינו את זה לאחר שבועות שאנחנו כאן בשטח, ובאמת על מנת שיהיה לנו חם ונעים פה בעקבות תנאי מזג האוויר, אז באמת משבוע לשבוע רק השתפרנו, ואנחנו בתנאים מבצעיים מנסים לתת לעצמנו כמה שיותר הגנה על מנת לשרוד את התקופה הזאת ולתת פה את ההגנה הכי טובה לעם ישראל. בלב הג'ונגל הם הקימו עמדה קדמית שצופה אל חיזבאללה מטרים מהגבול, מחופרים היטב, מנסים ליצור לעצמם בית חלופי שיהיה מוגן ממזג האוויר ומעיני האויב. יש פה מיטות ועשינו מין מבנה מעץ, אוקיי, על מנת שהקור לא יחדור אותנו, שהגשם כמה שפחות יתפטף. הכל אילתורים שלכם? הכל אילתורים שלנו, הכל מאמצים שלנו אישיים להביא את הציוד הזה עד לכאן, מתרומות, מכספים אישיים של המשפחות שלנו, מידע מקצועי שלנו, הלוחמים בשטח, כי רק אנחנו מגיעים לפה. רגע לפני שהחושך יורד, והוא יורד כאן מוקדם מאוד, סיגריה אחרונה. כל אור קטן באפלה עלול להסגיר אותם לתצפיות חיזבאללה. בזמנים האלה מתכנסים ככה כולם, לפני שאנחנו עוד רגע לא רואים אחד את השני, גם ככה שיחות אחרונות לפני שנה. איך הלילות פה? לילות האחרונים קרים בצורה חריגה. גם ברגעים כאלה בעיקר זוכרים את המשימה ויודעים לעמוד גם למול הדבר הזה. איך זה לעבור פה גשם חורף? לא קל, זה דבר ראשון, אבל שורדים כולם ביחד, מגיעים לשיחות טובות. באמת, האחדות שלנו גם גורמת לנו באמת לשרוד את זה כמו שצריך. ביחד, אווירה טובה. יש רגעים שאתם מקללים ואומרים לעזאזל הכל למה באתי? יש רגעים כאלה עמוק עמוק בלב, אנחנו לא מציפים אותם, אבל זה טבעי שזה יקרה לנו. אנחנו בסוף בני אדם, ובאמת בקצה אנחנו רוצים באמת שהמדינה תסתכל עלינו בלבן של העיניים, כמו שהיינו פה ונהיה פה עד הסוף. שידעו לדאוג לנו ולתת לנו מעטפת מתאימה, בין אם זה כלכלית או בין אם זה נפשית גם. אוקיי, אף אחד לא יודע איך נצא מפה. השעה תכף 5 ואנחנו חוששים להיתקע בחשיכה המוחלטת. אנחנו מתחילים בתנועה ארוכה חזרה. טוב, אנחנו עכשיו בקטע חשוף של משהו כמו 15 מטרים, צריכים לעבור את זה בריצה כדי להימלט מהצלפים הלבנונים. דקות נסיעה משם, אנחנו עושים את דרכנו אל אחד המוצבים בגבול לבנון. עלייה לשם בדרך אורפית שנפרצה לאחרונה, הרחק מעיני חיזבאללה. בחלק מהדרך הנהיגה מתבצעת באורות קבועים כדי שלא להתגלות. מאות המטרים האחרונים הם ברגל בתוך הסבך. טוב, עד עכשיו צעדנו בתוך הסבך, עכשיו אנחנו יוצאים מהסבך כדי להיכנס לאחד המוצבים, לכן אנחנו נאלצים לסגור את הפנס ואת המצלמה כדי שלא להיחשף לאויב. ברגע שמישהו שומע שריקה, צועק טילים, כולם משכבים על הרצפה במקום, לא משנה מה הם עושים ואיפה, אנחנו נשאר כולנו בתוך התעלה, אנחנו לא נצא, ומיד להישכב על הרצפה, נשים ידיים על הראש, זה ההגנה הכי טובה. כמה זמן יש לנו מרגע ששומעים את השריקה? עד 8 שניות, 10 שניות, זה תלוי בטווח. כמה נומטטים חטפתם פה מתחילת המלחמה? מספר דו ספרתי גדול. אצלנו זה מתמצא בדיווח קצר, טיל נומטט נורה לעבר מוצב צהל, לא היו נפגעים. בעבורם זו סכנת חיים יומיומית. אתה ואני עכשיו עומדים פה, חשופים על קו הגבול. מה הסיכוי שרואים אותנו כרגע? 100%. האם חיזבאללה נסוג לאחור מאז ה-7 באוקטובר?
בוודאי, חיזבאללה, כשאנחנו הגענו לכאן, אז הוא היה כמעט על קו הגדר, המון זיהויים לאורך קו המגע, שטחים פתוחים בשיחים, במחילות, בפירים, ביציאות של פירי. היום כמעט ולא תמצא כאלה. הוא התייצב כאן עם חייליו בשבעה באוקטובר. הוא לא ידע שבאותם רגעים בן אחותו ישי פיטוסי זיכרונו לברכה נפל במוצב נחל עוז. היה לך זמן להתאבל, להיות רגע עם עצמך, עם המשפחה? רגע עם עצמי היה לי בשיחים. עם המשפחה, עם אחותי, נפגשתי רק לך 3-4 שבועות פעם ראשונה. לא הייתי בשבעה ובכל האירועים. עד כמה זה מקשה על השהייה פה? זה לא מקשה, כי אתה מבין פה רגע את חשיבות המשימה. זה אירוע אחר. יש פה הרבה חברים וגם חיילים שלנו כאן בגדוד, שבני משפחות שלהם וקרובי משפחה שלהם, ויש לנו פה חייל בפלוגה שביקרנו קודם, שסבתא שלו הייתה מהחטופות, הייתה מהראשונות ששוחררו, וכולם באו, כולם נרתמו. לכל אחד כאן סיפור אישי כואב. משפחה שנותרה מאחור, עסק שהתפרק, מקום עבודה שכבר לא יקבל אותו חזרה, חלומות וקריירה שהתנפצו ברגע, ועוד ועוד. יש פה אלפי מילואימניקים ומאות אלפי סיפורים נוגעים ללב. לכולם תקווה אחת משותפת, לנצח את חיזבאללה, ושאנחנו בעורף לא נשכח אותם, גם ביום שהם ישובו עייפים משדה הקרב. מקור מוסתר, מאחורי הקו רכב.